בוקר טוב לכולם, ברוכים הבאים. למי שחדשים פה, ברוכים הבאים למשפחה, ברוכים הבאים ל-Herbalife. אני אוהד, מי שלא מכיר, 18 שנים בעסק, ואנחנו בימי שני, שבעיקרון העסק שלנו בימי שני הוא עסק עלינו, על פה, על הראש, אוקיי? שזה הדבר הכי משמעותי בעסק שלנו, אוקיי? ומה שאנחנו עושים בשבועות האחרונים, בשבועיים האחרונים התחלנו, ומה שאנחנו הולכים להמשיך, בעצם זה לכיוון הריצה 90, אוקיי? ויש הרבה עדכונים בריצה 90, אז אתם תקבלו את זה בקרוב. אבל לכיוון הריצה 90, שאנחנו הולכים להתחיל אותה בעצם ב-15 לרביעי, באירוע ה-Level Up, מיד לאחר אירוע ה-Level Up ב-15 לרביעי, אז אם אתם לא יודעים, אתם יכולים לרשום לעצמכם כבר את התאריך. הולכת בעצם, הריצה 90, המטרה שלה לקחת את המטרות שלכם ואת העסק שלכם כמה רמות למעלה, אוקיי? בצורה מרוכזת ב-90 יום. ובשביל לעשות את זה, אחד הדברים שאנחנו עושים, אנחנו בונים את עצמנו לשם, להכין את עצמנו, מנטלית בעיקר, אוקיי? אבל לא רק. אז אנחנו עושים את זה עם הבוני קהילה. אם אתם עדיין לא מפקחים, אתם תעודכנו בהמשך, אבל מה שאנחנו עושים פה בשיחות שלנו, זה לקחת חלק מזה, ובעצם אנחנו קוראים לזה הצעדים לאושר, אוקיי? הצעדים לאושר בכל הרבדים בחיים, כי בעצם אושר בסוף זה פה, אושר בסוף זה מנטלי, בכל חלק של החיים, אוקיי? אז אנחנו נמשיך בעצם, אם אתם זוכרים בשבוע שעבר, אני מקווה שמי שפה התחלתם לעשות גם את העבודה של זה, כי אין בעיה לקחת את כל השישה נושאים שיש לנו, אוקיי? ולהביא לכם אותם פה ב10 דקות, זה לא הבעיה, אפשר לעשות את זה. אבל אז כמו שזה ייכנס ככה זה גם ייעלם, אוקיי? הסיבה שאנחנו, בעצם אני מחלק את זה איתכם לכמה שבועות, וכל פעם קצת וכל פעם קצת כמו ביסים קטנים, זה כדי שתטמיעו את זה. כי אם אנחנו לא מטמיעים דברים, כלום לא קורה, אוקיי? אז היום השבוע שעבר דיברנו על לקבל החלטה, אוקיי? לקבל החלטה אמיתית, והיום אנחנו הולכים לגעת בשני דברים שבעצם אני אגיד חובה לעשות אותם, אבל אני אהיה אפילו יותר בוטה. אתם לא יכולים לייצר אושר בחיים שלכם בלי שני הדברים האלה, אוקיי? אתם לא יכולים לייצר אושר בשום תחום בחיים שלכם. זה לא קשור אם זה אושר כלכלי, אושר כזוגיות, אושר כבריאות, בכל תחום שתסתכלו עליו, אוקיי? אי אפשר לייצר בלי שני הדברים האלה. אז בואו נתחיל. אז דבר הראשון, אוקיי, שקיבלנו שבוע שעבר החלטה שאמרנו שאנחנו, אוקיי, אני רוצה, הבנתי את הזהות שלי, הבנתי איפה אני צריך, מה אני רוצה להיות, אוקיי, מה אני העתידי שלי, קיבלתי החלטה שאני רוצה ללכת לשם. עכשיו מה הצעדים שאני צריך לעשות? אז חלק דיברנו, אבל שני דברים שאנחנו צריכים לעשות, הראשון בהם, זה אנחנו צריכים להבין שאנחנו צריכים כל הזמן, זאת אומרת לשנות את הגישה שלנו, לשנות את המייטסט שלנו, למצב שאני כל הזמן דוחף את עצמי להגדיל את הסטנדרט שלי. כן, מה זה אומר? זאת אומרת שאני לא, אם אני מרגיש שהדברים מתחילים להיות לי נוחים, קלים מדי, אוקיי? זה אומר שאני כנראה לא מתקדם. אוקיי? זה אומר שכנראה אני לא באמת מתקדם. ואז מה שקורה, אני צריך קצת לאתגר את עצמי. אוקיי? כי יש פה איזה משהו שהוא מאוד משקר, נקרא לזה ככה, עם נוחות. אוקיי? יש משהו מאוד משקר כי בעצם כשאנחנו מרגישים נוח בחיים שלנו במשהו, זה מאוד כיף. כן? כולנו, בטבע שלנו כנראה כולנו עצלנים. בטבע שלנו כנראה כולנו מעדיפים לשחרר ובעצם לא לעשות, בין אם לשכב כל היום או לא יודע מה. אבל זה מאוד מאוד משקר. כי לפעמים, בטח ובטח כשכבר יש לנו איזו הצלחה מסוימת במשהו, וזה לא משנה אם זה משקל, אם זה כושר, אם זה מצב כלכלי, אם זה העסק שלנו, ברגע שיש לנו איזו הצלחה מסוימת, מאוד קל לנו להרגיש, אוקיי, זהו, אני עכשיו יכול קצת לשחרר, קצת לנוח. ואז מה שקורה, זה לתקופה מסוימת יחזיק מעמד. זה לתקופה מסוימת, אני אסתכל, הנה, אני אוכל מה שבא לי, אני משחרר, אני נהנה יותר ואני לא עולה במשקל. הנה, אני לא עושה כלום ואני עדיין 5K או יותר או פחות, לא משנה הניקוד. או העסק שלי עדיין גדל. אבל זה לתקופה מסוימת. אוקיי? החיים בעצם כאילו נותנים לנו את הנהנתנות הזאת של תקופה מסוימת, זה משתנה מדבר לדבר. לפעמים זה חודש, לפעמים זה חודשיים, לפעמים זה חצי שנה. לפעמים זה גם שנה. אבל מה שאנחנו לא שמים לב זה מה קורה מתחת לפני השטח. ומתחת לפני השטח, כשאנחנו נכנסים למקום הזה, המקום הזה מתחיל להוריד אותנו. אוקיי? המקום הנוח הזה מתחיל לפגוע בנו, ומתחיל להוריד אותנו. אוקיי? ואם אנחנו נותנים לו לנצח, הוא מייצר מחדש הרגלים שהובילו אותנו מראש לרצון שלנו לעשות שינוי, זאת אומרת, הוא מחזיר אותנו להרגלים הישנים שלנו, אוקיי? ובסופו של דבר הוא הורס לנו את הצמיחה. ואחר כך יהיה מאוד קשה לחזור לגדול. אתם מכירים אנשים כאלה שירדו במשקל הרבה מאוד,
ואז בעצם קצת התחילו לשחרר, קצת התחילו להרגיש נוח, מרוצים עם עצמם, ופתאום מה שקורה להם זה שפתאום הם לא שמו לב, כי אנחנו לא שמים לב ל-100 גרם בחודש. אבל פתאום אחרי שנה, אחרי שנתיים, הם 8, 10, 15 או יותר קילו אקסטרה. ואז הם לא מצליחים שוב להניע את הדברים. ואתם רואים אותם אחרי שנה, אחרי שהם ירדו מדהים, אתם רואים אותם אחרי שנה, אתם אומרים, מה לעזאזל קרה לך? היית בדרך כל כך מדהימה, איך פספסת את זה? וכמה שהם רוצים, הם לא מצליחים להניע מחדש. אוקיי? כי פה, סליחה אני אגיד את זה, נדפק. למה נדפק? כי ברגע שאני נכנסתי למקום הנוח, ההרגלים חזרו, המוח שלנו למד שאוקיי, לא משנה מה אני אעשה, אני תמיד יחזור אחורה. וזה המקום אחד המסוכנים להיות בו. ולכן כשאנחנו מגיעים למצב, שאנחנו מגיעים למקום שאנחנו מרגישים קצת נוח, אין בעיה, אנחנו נהנים, חוגגים, הכל טוב. אבל כמה שיותר מהר אני צריך להחזיר את עצמי ולהעלות את הסטנדרט שלי. כי אם אני לא אעלה את הסטנדרט שלי, אתם נמצאים במקום הזה. שעכשיו הוא ייקח אותי אחורה. והוא לוקח אותנו אחורה לתחתית, הוא לא משאיר אותנו שם. אני יודע שאני נשמע כאילו קשה, אבל זאת המציאות. אוקיי? זאת המציאות. אז אני חייב להיות במקום הזה, וכל פעם לראות, אם אני מרגיש קצת נוח עם הדברים קלים ויותר מדי זמן, וכולנו יודעים את זה. כולנו יודעים את זה מתי אנחנו בנוחות, ומתי אנחנו לא עושים את מה שצריך לעשות. אני חייב להתחיל להרים קצת הסטנדרט שלי. עכשיו, הנקודה השנייה מתחברת לאיך אני עושה את זה. ואיך שאנחנו עושים את זה, ואחד הדברים, זה כמו טריק, נקרא לזה. למה? כי אמרתי, רובנו עצלנים. זאת אומרת, בטבע שלנו כולנו עצלנים. אוקיי? זה לא צריך להתבייש בזה. כולנו נעדיף לנוח. הטריק, איך אנחנו מתגברים על זה, זה עם הנקודה השנייה, שזה בעצם איך אנחנו בונים את הסביבה שלנו. זאת אומרת, איך אני לוקח וכל הזמן משנה את הסביבה שלי, ומגדיל את הסביבה שלי, על מנת להרים את הסטנדרט שלי. כי אם עכשיו, אני ירדתי במשקל, אוקיי? ואני ממשיך להישאר עם אותה סביבה שהסתובבתי עד היום, ברוב הזמן שלי, והם נגיד כולם בעודף משקל, במוקדם ובמאוחר אני ארגיש את הנוחות איתם, כן? כי הם יגידו, מה אתה צריך עכשיו להתאמן? מה עכשיו? בוא נלך לאכול פיצה, בוא נלך לשתות, בוא נלך לפה, בוא נלך לעשן, בוא נלך לפה, והם לאט לאט יורידו אותי וישאירו אותי, כי אני לא אצליח להרים סטנדרט איתם, ואני אחזור אחורה למה שדיברנו. אז הפתרון לזה, או הטריק לזה, איך אני מושך את עצמי, כי שוב, כי קשה לנו לפעמים לדחוף את עצמנו למעלה, אבל יש לזה טריק, שזה כמו האק כזה, שזה בעצם למצוא בעצם סביבה גדולה יותר. אם אני אתחיל עכשיו להסתובב עם אנשים שמתאמנים, הם ידחפו אותי למקום הזה, אוקיי? אם אני עכשיו מרוויח, נגיד בעבודה שלי עד היום הרווחתי 10,000 שקל בחודש, אוקיי? ועכשיו התקדמתם, ואתם כבר מרוויחים פה בהרבלייף 15,000 שקל בחודש, אם אתם תמשיכו להיות בסביבה של אנשים שמרוויחה 10, 12,000, מהר מאוד אתם תחזרו להרוויח 10, 12. מהר מאוד. מה שאני צריך לעשות זה אני צריך להתחיל להסתובב עם יותר אנשים שמרוויחים 20, 30, יותר, אוקיי? ולהתחיל לגרום לעצמי להרגיש את האי נוחות הזאת. כי אם אני מרוויח 15, ואני מסתובב ליד אנשים שמרוויחים 10, 12, אני תמיד מרגיש נוח. כי כל פעם שיוצאים, כביכול יש לי יותר כסף זמין, אז אני יכול להרשות לעצמי, אז אני מרגיש מאוד נוח. אבל אם אני מרוויח 15 ואני מסתובב ליד אנשים שמרוויחים 30, פתאום יש דברים שהם עושים, או יש דברים שהם מתנהלים בחיים שלהם, שגורם לי להבין, וואו, כאילו, יכול להיות שגם אני יכול להיות שם, יכול להיות שגם אני רוצה, ואז זה גורם לי אוטומטית להעלות את הסטנדרט, של העשייה שלי, של מה שאני עושה, של החשיבה שלי. אוקיי? אז השתי נקודות האלה, זה דברים חובה בכל תחום בחיים. זה לא משנה אם אני רוצה בזוגיות, בהורות, בכסף, בבריאות שלי. אם אתם רוצים לקחת את החיים שלכם למצב של יותר עושר, אוקיי? במקום הזה, ברבדים האלה, אני לא יכול להתעלם משתי הנקודות האלה. אתם לא תצליחו לנצח את הנקודות האלה, זה חוקים בחיים, זה חוקים של העולם הזה, אתם לא תנצחו אותם בחיים. אז אין מה להשלות את עצמכם, כי אתם יודעים שזה יחזיר אתכם אחורה. אוקיי? אז קחו את זה באהבה, תתחילו, מעבר למה שדיברנו בשבועות האחרונים, תתחילו בעצם לראות איך אתם מתחילים להטמיע את שני הדברים האלה. תבדקו את החיים שלכם. אוקיי? מי הסביבה שלי פה? דיברנו על זה גם בבית ספר למנהיגות. מי הסביבה שלי פה? מי הסביבה שלי פה? מי הסביבה שלי פה? אוקיי? איך הסטנדרט שלי בבריאות שלי? איך הסטנדרט שלי בכושר שלי? איך הסטנדרט שלי באכילה שלי? איך הסטנדרט שלי בזוגיות שלי? איך הסטנדרט שלי בעסק שלי? אוקיי? אז אני מאוד מקווה שזה ככה נתן לכם ככה הסתכלות והכל. מה ההודעה פה ששלחתם? אוקיי, מעולה. שיר, אז אני שמח לשמוע את זה. תתחילו להטמיע את זה חברים. שוב, אם יש שאלות תרגישו חופשי. חברים, שיהיה לנו המשך יום מדהים ורק בשורות טובות לכולם.
תודה רבה.